בתוך המכלול של הזרם, של ההגות היהודית, שרואה בנאמנות להלכה עניין מרכזי, מכונן בהגדרת היהדות שלו. אנחנו רוצים לפנות לאחת הדמויות המעניינות, העמוקות, של היהדות, אם נרצה פה אולי האורתודוקסיה המודרנית, בית החדשה, הרב יוסף דוב סולובייצ'יק. הרב סולובייצ'יק עצמו נולד ב-1903, משפחה לאצולה של הלמדנות הישיבתית הליטאית, הוא נכדו של הרב חיים מבריסק. הרב חיים מבריסק היה פורץ דרך בגישה שלו ללימוד התלמוד, לגישה האנליטית מושגית, שחיפשה להגדיר את החומרים ההלכתיים תלמודיים במונחים מושגיים, שאפשר יהיה לאפיין אותם בהמשגות, להכיל אותם על הקשרים משפטיים שונים. הוא יוצר מהפכה בתחום הלימוד. הרב סולובייצ'יק למד אצל סבא שלו, רב חיים, גם למד אצל אביו, רב משה סולובייצ'יק, היה תלמיד חכם מובהק בתוך המסורת הזאת של הלמדנות הליטאית. בשלב מאוחר יותר הלך ללמוד בברלין פילוסופיה, עשה דוקטורט אלרמן כהן, שעסקנו בו, גם למד אצל אלרמן כהן. והגישה של הרב סולובייצ'יק, אם אפשר לתאר אותה, היא הפנייה אל הסובייקט הדתי. הרב סולובייצ'יק כותב שני חיבורים, שניים מהמרכזיים שלו, איש האמונה ואיש ההלכה, רואים שיש לו פנייה לאיש הדתי, ואנחנו רוצים לברר את המהלך הזה בתוך המחשבה היהודית המודרנית. לפני זה נקדים כמה דברים על מושג האמונה, ולמה הפנייה אל הסובייקט הדתי נהיית כל כך משמעותית. אנחנו כבר התחלנו כשעסקנו במחשבה של בובר, בניתוח פילוסופי, פנומנולוגי של יחס האמונה. יש לנו תמונה שאומרת, האמונה היא בעצם אישור של כמה טענות על העולם. כן? אני מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אני מאשר את הטענה הזאת כוודאית. וכבר בובר ואחרים אמרו, אמונה זה לא רק אישור של טענות, אלא זה צורת יחס. במקרה של בובר זה לבטוח, מאמין בוטח. אמונה היא יחס של ביטחון. אבל כל הטענות במובן מסוים, של הטענות לכאורה, של מבעי האמונה, הם ייתכן ובתשתישתם עומד מרכיב עמוק של יחס. זאת אומרת, אני מאמין שהאל ברא את העולם, בעצם מה שאני אומר כתרגום לסוג של יחס, זה הרעיון של, אני רואה בעולם מתנה, אני רואה בעצמי כיצור נברא. אני מאמין שאלוהים נתן תורה בסיני, זה לא אישור של טענה היסטורית, אלא אני מחויב לתורה באופן מלא. והמעבר הזה של יחס, כן, הרב סולובייצ'יק פותח את איש האמונה שלו, את איש האמונה הבודד, הספר, אחד הספרים החשובים שלו, זאת הרצאה שהוא נושא בפני פרחי כמורה. והוא אומר להם, אין כוונתו של חיבור זה לדון בבעיה עתיקת היומין של אמונה ושכל. זאת אומרת, אני לא בא לבדוק האם טענות האמונה מסתדרות עם השכל. אין אני עוסק כאן בתיאוריה, זה לא עיסוק בתיאוריה. לעומת זו, אני רוצה להפנות את תשומת הלב אל המצב של חיי אנוש אשר בו נמצא איש האמונה כאדם ממשי, נתון בסבך דאגותיו ותקוותיו, ענייניו וצרכיו, שמחותיו ושעות עצב. לפיכך, הדברים שברצוני לומר כאן אינם נובעים מדיאלקטיקה פילוסופית, מספקולציה מופשטת או מהתבוננות סתמית ואובייקטיבית, כי ממסיבות ממשיות ומחוויות שהועמדתי בפניהם. זו התחלה מאוד מעניינת, הוא אומר, אני לא בא לעסוק במטאפיזיקה. אני בא לעסוק בהתנסות הבסיסית, באופן העמידה
של בן האנוש הרליגיוזי בעולם. ולמה המהלך הזה הוא מעניין בתוך המחשבה המודרנית? אני רוצה לחזור ולהעמיק בהבנת תהליכי החילון ובמשמעות שלהם. ישנה תמונה מסוימת של דתיות, שהיא בנויה על תשתית. זאת אומרת, קודם כל אתה מאשר כמה טענות על העולם, יש אלוהים, הוא התגלה בסיני, ועל בסיס זה, אחרי שהשארת את האמונות האלה, אתה מאמץ לך אורח חיים דתי. באה המודרניות לפי התמונה הזאת, ערערה את אמונות היסוד. בגלל שיש לנו מדע והופך את אלוהים להיפותזה מיותרת, בגלל שיש לנו אלטרנטיבה להסביר מה שנראה בעינינו סדר תכליתי מכוון של העולם. יש לנו אלטרנטיבה מדעית אבולוציונית להבין איך שהוא נוצר. יש לנו אגב גם היסטוריציזם ששולל בצורה מאוד עמוקה את מושג ההתגלות ואת האמינות של המסורת. זאת אומרת, הנה, מערערים את אמונות התשתית האלה, ואחרי שמערערים את אמונות התשתית האלה, בעצם אורח החיים הדתי קורס בגלל שהוא נשען עליהם. אבל כשמסתכלים על החוויה הדתית, על הצמיחה לתוך הקשר דתי, לתוך מסורת, לתוך תרבות בכלל, היא לא מתווכת דרך אמונות יסוד שקודם מקבלים. היא צורת חיים שלרוב מה שכובש בה, או מה שיש בו עוצמה, זה האישיות שצורת החיים הזאת מייצרת, יוצרת. זה מה שנקרא דמות המופת של העולם הזה. ולכן אתה לומד, במובן מסוים, אתה מתפלל לפני שאומרים לך שיש אלוהים. ואתה נכנס אל הדת או יוצא ממנה, לא בגלל שהנה עכשיו אתה כבר לא מאמין יותר שהתורה מן השמיים, ושואלים אותך, רגע, מה חשבת קודם? לא היו לך את אותם ספקות? מה שקורה זה שאורח החיים הזה, שבנוי על הרעיון הזה, שהרעיון הזה הוא חלק ממנו, בנוי, הוא חלק ממנו. אורח החיים הזה התרוקן בעיניך, הוא נעשה זר, ולכן ממילא האמונות, היסוד שלו כבר נעשות מה שנקרא חשופות לביקורת קטלנית. אבל הכניסה והיציאה מאיזושהי מערכת אינטנסיבית של מחויבויות, שאורח חיים, צורת חיים, היא לא בנויה רק על קבלה או דחייה של אמונות היסוד שלה. כי היחס בין האמונה ואורח החיים היא לא יחס בין תשתית אמונית ובניין שנשען עליה, אלא זה מכלול אחד שמחזק אחד את השני. ניקח למשל פילוסוף מאוד חשוב, לודוויג ויטקנשטיין, שהייתה לו השפעה עצומה בתפיסות הפילוסופיות, שעסק גם בניסיון להבין את השפה הדתית. וויטקנשטיין אומר, תראו, האמונות, טענות האמונה של המאמין נשמעות לנו כאילו טענות עובדתיות. הוא אומר, אני מאמין שיהיה יום הדין אחרי מותי או בעתיד. זה כמו, אני מאמין שיש חיים מחוץ לכדור הארץ. ואומר ויטקנשטיין, כשמסתכלים טוב, כשבוחנים את הטענות האלה, יש להם מרכיב נורמטיבי בתוכם, שאי אפשר להפריד אותו מהטענה העובדתית. הוא מייצג מחויבות. אי אפשר להגיד לאדם, כן, יכול להיות, או סיכויים רבים שיהיה יום הדין, בהערכה עובדתית. לא הבנת את סוג הטענה. אגב, אם אני רוצה לקרב את תחום הדיון לרגישות הזאת הפילוסופית, זה כמו שהיום יגיד מישהו, אני מאמין שכל בני האדם שווים. זו לא טענה רק עובדתית, הוא הומניסט. זה מכלול שלם של מחויבויות, שבין היתר המחויבות הזאת גם תומכת בטענה העובדתית ולא ההפך. אומר ויטקנשטיין דבר מעניין מאוד. גם הפרקטיקות הדתיות, בהתקפה יש לו ספרון קטן על קובץ על פרייזר. פרייזר, אחד מהאנתרופולוגים הגדולים, חוקרי הדתות הקדומות, מדבר על המאגיה כסוג של מדע, וכמובן, אם זה סוג של מדע, זה כבר מדע מוטעה.
והוא אומר ויטקנשטיין, אתה לא מבין שמאגיה היא גם צורות אקספרסיביות של יחס, היא לא טענה. ואומר לנו ויטקנשטיין, תראה, כשאנשים מתפללים, הם לא טוענים טענה סיבתית שהתפילה שלהם תביא גשם. הם בעצם מבטאים יחס של תלות וציפייה, ולמשל, לדוגמה, הם לא התפללו לגשם בקיץ. זאת עובדה. כי הם גם מכירים במגבלות סיבתיות, מדעיות וכו' וכו'. כך שיש לנו מהלך שלם ביחס למושג האמונה, שהוא משקף יחס, ושהוא לא בנוי, שלא על בסיסו בנויה צורת חיים, אלא הוא חלק מצורת החיים הזאת. ושהכניסה והנטישה של צורת החיים לא תלויה בערעור אמונות היסוד, כמו שהיא תלויה בזרות והתנכרות לאיש או לסוג החיים שהעולם הזה יוצר. ופה אנחנו רוצים לדבר, וכשעסקנו כבר בתופעת החילון, דיברנו למשל על הביקורת הדת של ניטשה, שהיא כולה ביקורת אנתרופולוגית על האישיות הדתית. היא לא מוכוונת כלפי הטענות והאמונות הדתיות. משום שיש פה הבנה שכל תרבות מתווכת דרך דמויות מופת. והרב סולובייצ'יק בספר שלו, איש האמונה, פונה במובן מסוים לתאר, לאפיין את חייו של איש האמונה הבודד. והוא עושה את זה בדרשה על שני הפרקים הראשונים של ספר בראשית. יש לנו פה שני תיאורי בריאה. אגב, סותרים לחלוטין, מי שקורא אותם, אחד הבסיסים אולי הראשוניים ביותר, הברורים ביותר לביקורת המקרא, אתה אומר, הנה, יש פה שני סיפורי בריאה. כשאתה רואה, התורה מורכבת מתעודות. יש לנו סיפור בריאה אחד שבו האדם נברא אחרי בעלי החיים כבריאה האחרונה, הוא נברא זכר ונקבה ביחד. בסיפור השני, כשאתה קורא, האדם נברא לפני החיות, הוא מושם בגן עדן לעובדה ולשומרה. האישה נבראת מהצלע שלו, החיות מובאות אליו לפני זה, נבראות מובאות אליו לפני זה כדי שיקרא להם בשם. יש פה שני תיאורי בריאה שונים. הרב סולובייצ'יק אומר, העניין הזה, ושוב זה נוגע לתפיסת האמונה שלו, ביקורת המקרא מעולם לא הפריעה לי, בגלל שבעצם אין פה שני תיאורים מדעיים, עובדתיים של בריאה, יש פה שני תיאורי יחס אל ההוויה, שני צורות קיום. והתורה מוסרת לנו את מצב האדם בעולם, היא לא מוסרת לנו תיאורים מדעיים, היסטוריים של בריאה, שהנה הם סותרים אחד את השני. התיאור של האיש הראשון, שהרב סולובייצ'יק קורא לו איש האדר, נובע מפרק א' שבראשית, הוא איש שהאל מצווה אותו, הוא אגב לא אתאיסט, אבל הוא, אפשר להגיד, מייצג את האתוס המודרני. האל מצווה אותו, פרו ורבו מלאו את הארץ וכבשוה. הוא אדון הבריאה. הוא מחפש הכרה, מעמד, יש לו כישרון. השאלה שלו היא איך, היא האיך. יש לו כישרון לענות תשובה לשאלה הזאת. איך לשכפל את תהליכי הטבע בצורה טכנולוגית כדי להעצים את הכיבוש של ההוויה, של הטבע, של המרחב. החברה מבחינתו היא דרך לקיום של חלוקת עבודה מאוד מורכבת בין יחידים, שמעצימה את היכולת שלנו כאנושות לפעול, לכבוש, להקים. והוא אדם יוצר, הוא ממציא. הוא בעצם במובן מסוים האתוס של האדם המודרני. זה האדם, איש האדר של פרק א' של בראשית. לעומתו, מתאר הרב סולובייצ'יק את האיש של פרק ב', שוב, הפנייה אל הסובייקט, האיש, הטיפוס, האדם. והאדם הזה נמצא בגן עדן לעובדה ולשומרה, הוא לא כובש את ההוויה, הוא משמר אותה. והוא לא מעוניין בהדר או בכבוד
במעמד, הוא מעוניין בגאולה. והשאלה שלו היא לא איך, אלא למה. הוא מחפש משמעות, והקיום שלו בעולם הוא קיום של זר, מנותק, בעל תחושת סופיות מאוד חריפה, וחידלון המוות מאיים על כל תחושת ההישג שהוא יכול להשיג. אגב, את האל, ופה דבר מאוד מעניין, החיפוש שלו באל הוא לא החיפוש של האדם הראשון שבעצם מדמה למידותיו של האל כשולט, כבורא, אלא הוא מחפש את האל כסוג של מפגש אישי, אינטימי, עם האל שמוציא אותו, מפגש שמאפשר לו יציאה מהניכור, מהבדידות שלו בהוויה, שגואל אותו מהמצב הזה. והאדם הזה, זה מאוד מעניין כשסולובייצ'יק לא דוחה את האדם המודרני. מסתכלים על הטקסט הזה. הוא בעצם אומר, כלפי המודרניות, הוא אומר, יש בה עוצמה, אם כי כשהיא חד-מימדית, היא תופעה שטוחה. היא עונה על שאלות האיך, היא יוצרת, היא כובשת, אבל בהקשר של החיפוש המשמעות הקיומית של האדם, יש איזשהו מרכיב של הקיום, ההוויה הדתית, שמעמיקה את הסובייקט האנושי. ומה שמתואר, נגיד, באנתרופולוגיות הביקורתיות של ניטשה, גם של מרקס, האדם הדתי כפסיבי, כטיפוס לא יוצר, מלא טינה, חלש, מתואר אצל סולובייצ'יק בצורה אחרת לגמרי, כסוג של תהייה קיומית אנושית עמוקה באופן עמידה אל העולם, אל מול הסופיות, מתוך בקשת גאולה ויציאה מן הבדידות והניכור האנושי. החיים הדתיים הם בבחינת רצו ושוב בין שתי הדמות האלה, יש מתח דיאלקטי בין שניהם. והספר הזה מבטא את היחס של סולובייצ'יק למודרנה לא כיחס של שלילה. גם אגב לא כאיזה מין יחס של הכלה. צריך לזכור שבכלל כל תפיסת האמונה של הרב סולובייצ'יק מאוד שונה מהתפיסה למשל שדיברנו על הרב קוק. הוא לא רואה באמונה איזה מין תיאור מטאפיזי של ההוויה של תורת האלוהות, אלא כמו שאמרנו, מצב של עמידת הסובייקט הדתי בעולם. והוא גם לא בא להכיל באופן הרמוני את המומנט המודרני לתוך הוויה אורגנית אחת שלמה. הוא מומנט שמקיים מתח, שבו תהליכי החילון, אם נרצה, פוגעים בסוג מסוים של הוויה קיומית דתית שסולובייצ'יק רוצה לשמר ולהגן. בספר השני שלו, אגב, שיש בו גם פנייה אל האדם, אל האיש הדתי, או ניסיון להבין את האיש הדתי, איש ההלכה, שבמובן מסוים בנוי כמין מאמר על הלמדן הליטאי, על סבו של הרב סולובייצ'יק, על אביו, יש גם, אגב, גם דוד מאוד חשוב של הרב סולובייצ'יק, רבי זאב ולבל מבריסק. הדמויות האלה בעצם בתיאור שלו של איש ההלכה. תיאור מאוד שונה מאיש האמונה הבודד. כי אגב ההלכה, כשקוראים את איש האמונה הבודד, ההלכה מחזירה את איש האמונה הבודד אל העולם. באמצעות ההלכה הוא מתקן עולם. הוא לא פורש מן העולם באיזושהי בדידות מנוכרת. הקו הזה באיש ההלכה מודגש, והוא רואה בהלכה מרכיב מאוד עמוק שמקביל למה שהוא מכנה פה אנתרופולוגיה אחרת, איש הדעת. איש ההלכה כמו איש המדע בא עם קטגוריות מובנות להסתכלות על העולם, קטגוריות של הלכה. הוא מתנסה בחלל, בזמן, במונחים הלכתיים.
שקיעת השמש מבחינתו היא לא רק אירוע אסטרונומי, אלא היא אירוע בעל מאפיינים הלכתיים מובהקים של כניסת שבת, של חיובי קריאת שמע, של דברים שקשורים בהלכות שונות שתלויות במבנה הזמן. ואיש ההלכה הזה הוא דמות יוצרת, הוא דמות שיש בה עוז ואומץ אוטונומי מאוד עמוק. ההלכה, איש ההלכה הוא אדם יוצר שמחפש להבין בתוך המבנה הפורמלי של ההלכה, להבין ולהבנות בתוך המבנה הפורמלי של ההלכה תמונת מציאות. יש פה איזו תמונה של, זה מאוד מעניין, איש ההלכה שהותקף, שוב, ברמה של ההתקפה האנתרופולוגית, כצייתן, כאדם נעדר המחשבה, מתואר פה במונחים כמעט הפוכים, הוא חלק מהמאפיינים של האיש המודרני בעצם. הם מצויים בתוך התביעה החודרת של איש ההלכה להבנה, ליצירת מושגים, לתיקון עולם. כך שיש לנו בעצם, כשמסתכלים על המכלול של היצירה של הרב סולובייצ'יק, אפשר לדבר על שני מהלכים מרכזיים שהם מהותיים לקו המחשבה שלו. אחד זה ההבנה של מושג האמונה כמבע יחס, לא כסוג של מטאפיזיקה שעכשיו צריך להתכנס לבעיה של שכל ותיאולוגיה כמו בימי הביניים. יש פה צורה קיומית של עמידת האדם בעולמו. ובעקבות זה, הפנייה זה המהלך השני של הפנייה אל הסובייקט הדתי, האיש. וניסיון לראות, בלי לשלול את האיש המודרני כמומנט מאוד מהותי, ניסיון לראות באישיות הדתית את מרכיבי העומק שמערערים באופן בסיסי על האופן שבו האישיות הזאת הותקפה באנתרופולוגיה הפילוסופית של החילון. או על ידי ציור איש האמונה הבודד, האיש של ספר ב' של בראשית, של פרק ב' של בראשית. ששוב, ביקורת המקרא לא חשובה לו, אגב זה מאוד מעניין. בספר, מי שקורא את שני הפרקים האלה, אחד הדברים החשובים היסוד של ספר של ביקורת המקרא היה שבספר, בפרק א' של בראשית יש לנו את שם אלוהים, בפרק ב' יש לנו את שם י' ה' ו' ה', שם הוויה, והנה יש פה שני שמות שמאפיינים את המקור האלוהיסטי והמקור היהביסטי של מה שנקרא E ו-J בתוך המסורת הזאת. אומר סולובייצ'יק, י' ה' ו' ה' זה המרכיב של הפנייה האינטימית, הבלתי אמצעית אל האל האישי. שם אלוהים זה שם הדמות, האל הקוסמי, הבורא, האדון. ולכן השאלות האלה של הפנייה אל הסובייקט הדתי, על יחס האמונה כיחס לא מטאפיזי, והאופן שבו הסובייקט הדתי הזה מתואר בצורה רגישה, אחרת, מעמיקה יותר, אל מול האדם המודרני, כביקורת גם של האדם המודרני בחד-מימדיות שלו ובחד-צדדיות שלו. אז יש פה מהלך מאוד עשיר של הוגה שנקודת המוקד שלו הוא יהיה לסובייקט הדתי. אנחנו רוצים לעבור לתמונה אחרת, שקשורה למכלול של התפיסה שנאמנה להלכה, שלא מקיימת יחס דיאלקטי
מורכב עם המודרניות כמו סולובייצ'יק, אלא שהיא מייצרת תמונה ממודרת מאוד נפרדת, ופה אנחנו נפנה להוגה בן זמנו של הרב סולובייצ'יק, ישעיהו ליבוביץ', מאוד מוכר בתוך ההוויה הישראלית, ונעמוד על שאלות בסיסיות בהבנת תפיסת היהדות שלו ובהבנת מושג האמונה שלו.